יאיר! מגד! לשם! דוקנים לשם! לחלונות חבר'ה! מי זיהה ירי? ירו מהמדרגות למטה! לא זיהיתי! חבר'ה, מאיפה הירי? מישהו מזהה? לא! מישהו מזהה מאיפה הירי? אה? לא לסוס! כן! אנחנו לא יכולים לעבור את הגרם! אתה תקין? פלח, אתה תקין? יש לך 2 פצועים! חבר'ה, מכת אש, אני ובר יורדים למטה! מכת אש! מכת אש! מכת אש! חבר'ה! קודקוד מ3, קודקוד מקובי. חבר'ה, הם בפתח! חטפנו רימון עכשיו בפתח! רות, אנחנו יורדים לקוף, קיבלת? רות, אני יודע. חבר'ה, מכת אש בלי רימונים, אני ובר יורדים. קודקוד חטף כדור ברגל, תהיה מוכן לטיפול, קודקוד. יאללה, מוכנים למכת אש? יאללה, חבר'ה, מכת אש! רימון תקין שלנו! להיות מוכנים לברחנים! להיות מוכנים לברחנים! 2, 3! יד מוכן! יש לך עוד רימון בסדר? בסן! רימון! בוא נחבור לפצועים! עוד רימון! יש פה! איתי! קפל קדימה! סע! בסטיין! בוס! חבר'ה, משימתנו רק לפתוח את הצד ימין, לראות מה יש שם. יש שם גופת מחבל. כמה שפחות אנשים. להיות יעילים וזהירות. רק הצצה וזהו. סגור. אוקיי? יאללה. אתה רוצה גם לצחיקות רק חוד? לא, רק חוד. זהירות מהרימון, זהירות מהרימונים.